שלום רב לכם. אני גרטה יהודית אקשטיין. היום ה-5 בדצמבר 1986. הנני 51 שנים במעיין צבי. רוצה לספר לכם משהו על כפר בילו. קשה מאוד לזכור כל כך הרבה שנים מה שהכל עבר ומה שהיה, אבל דבר אחד אני זוכרת עד היום הזה. שולמית דר, שקוראים לה גם פריטשן, גונדרמן, ואני, גרטה, עבדנו הרבה זמן בפרדס, בקטיף, ולשם ללכת זה לקח 1.5 שעה בבוקר ולחזור 1.5 שעה בערב. החליטו בקיבוץ, היינו מעט אנשים, שתקבלו 0.5 גרוש לנסיעה לפרדס ולחזור זה גם 0.5 גרוש. אבל אנחנו החלטנו אחרת. פריטשן, שולמית דר, החליטה, אני קונה לי כל בוקר חלבה. ואני החלטתי, אני רוצה סמלה. ככה זה הלך שבועות, ופריטשן אכלה את החלבה, ולי היה כסף, ואני יכולתי לקנות לי סמלה. אבל איך נוסעים לתל אביב? קיבלתי יום חופש. אני רצתי לכביש, לא הרבה זמן חיכיתי, בא אוטו, איזה יופי של אוטו, פתחו לי את הדלת, איזה גבע, לאן? לתל אביב. יופי, גם אני. נכנסת לאוטו, לא מדברים. פתאום הוא שואל אותי, מאיפה את? אני? מכפר בילו. לא, מאיזה ארץ? אני מגרמניה. שקט, נוסעים. את יודעת מה? אני ערבי. איזה שנה זאת הייתה? זה היה שנת 1936. אני ערבי. אני אומרת, אז מה? את לא מפחדת? אני מפחדת? לא, אני לא מפחדת. אני לא מאמין לך, אבל אני אגיד לך שאני לא מפחדת. את רוצה לראות את הכובע שלי? כובע כזה אדום. תרבוש. איזה יופי. אני רואה את הכובע, אמרתי לו, איזה כובע יפה. הוא מסתכל עליי, אבל השתדלתי מאוד לא כל כך להסתכל עליו. אני קיבלתי פחד ששמעתי שזה ערבי, אבל עם כל הפחד שלי הייתי די חזקה. אנחנו נוסעים. הוא אומר לי פתאום, את יודעת, אני גרה ביפו, ואני שכחתי משהו, ואני צריך לקחת את זה. את נשארת קצת באוטו, ואני חוזר. אני חשבתי באוטו, מה יהיה? הכל ערבי, הכל שחור, ואני באמצע באוטו יושבת ומחכה כאילו שזה שבוע ימים. אבל זה באמת היו שניות. הוא בא, פתח את הדלת, אומר לי, את יודעת, אני רוצה להזמין אותך לאכול גלידה. אני קיבלתי פחד. מה יכולתי לעשות? הצטרכתי ללכת איתו. הלכנו, היה איזה יופי של ים, איזה מזג אוויר יפה. הלכתי איתו, ישבנו על יד שולחן, הגישו לנו גלידה, הצטרף עוד ערבי. הפחד שלי, חשבתי שזה הולך לי, אני לא יודעת לאן, אבל אני ישבתי כמו בובלה,
חזקה, לא חייכתי, הייתי רצינית, כי אני רציתי לתל אביב סוף סוף. הם דיברו די מהר, גמרנו עם הגלידה, אמרתי תודה, היה לי מאוד טעים. עכשיו אנחנו נוסעים לתל אביב. אני ראיתי שזה באמת היה הדרך לתל אביב. אבל אני פחדתי כל הזמן, אני באמת פחדתי. והוא התחיל לדבר אליי, והשתדלתי מאוד לא להסתכל לעיניים שלו, למרות הכל היו לו עיניים מאוד יפות. וגם לי היו עיניים יפות. בכל אופן, הוא סיפר לי, את יודעת, אני למדתי בגרמניה, אני למדתי שפות, אני יודעת גרמנית, אני יודעת אנגלית, אני יודע צרפתית, לטינית. חשבתי בלב שלי, תגיע כבר לתל אביב, זה לא מעניין אותי הכל. סוף סוף אנחנו בתל אביב. איפה את רוצה לרדת? זה לא חשוב, אני מתמצאת בתל אביב. בכל אופן הוא שוב אמר לי, יש לי עוד סיבוב. חשבתי שוב בליבי כמה סיבובים הוא עושה איתי. אבל הוא באמת הגענו על הסיבוב, פתאום אני רואה שלט והיה כתוב רופא. רופא בעברית, בערבית ובאנגלית. על האוטו שלו. לא, אלא? על הדלת שלו, היה דלת. הוא יצא מהאוטו, לא נתנה יד, לא נתן לי יד, אלא אני יצאתי ואמרתי לו שלום, הרבה תודה בשביל הנסיעה. הוא אמר לי, רגע, את יודעת מה? המשחק שלך הייתה יוצאת מן הכלל. המשחק שלך, היה. שלי, כן. המשחק שלך, שלי. כל הדרך שדיברת איתי היה יוצאת מן הכלל. אבל אל תגידי לי שלא פחדת, את פחדת כל הזמן. אבל תדעי לך דבר אחד, אני רופא ואני אגיד לך שלום, והוא נתן לי נשיקה על היד, וככה נפרדנו עם אני רוצה להגיד לך, אל תעשי טרמפים. בזה הלכתי. נו, הייתי קצת מרגשת עוד, אבל שכחתי מהר כי השמלה היה לי נורא בראש. מצאתי חנות, מצאתי שמלה, קניתי שמלה מבת של מגבת, ואני חוזרת על זה למה קניתי דווקא בת ממגבת. בינתיים ידעתי שטוני שרצה, אחות של יוסט שלנו, היא גרה בתל אביב. אחרי שמצאתי שמלה בשבילי, הלכתי אליה, או שאני אמצאתה או שלא אמצאתה. היו לי עוד כמה חברים שיכולתי להסתדר. אני מצאתי אותה. סיפרתי מה שהיה כל הבוקר. אוי ובוי, מה עשית? מה את? את גם עושה טרמפים, נכון? את אכלת משהו? לא. בואי נלך לאכול. הלכנו לאכול. אמרתי, אבל טוני, אני צריכה לחזור. איך עכשיו אני חוזרת? אין לי כסף ואני חייבת לעבוד מחר. לא בעיה. אני אתן לך את הגרושים האלה. את תיסעי אחרי הצהריים מתל אביב לרחובות, ומרחובות לכפר בילו ואת בבית. ואני אפילו הבאתי עוד טבלה, ושמתי את הטבלה בחדר האוכל על השולחן. טבלת שוקולד. טבלת שוקולד. מטוני. לא מטוני, מהכסף שהיה נשאר לי. היה נשאר לי עוד כמה פרוטות, וקניתי לחברים טבלה. כי היינו, כמה היינו? 20. אז לא סיפרתי על היום הזה מה שהיה. שתקתי
עד היום הזה שאני כאן במועדון ואני מספרת מה שעבר עליי ביום הזה. כי למה לא סיפרתי? כי רציתי בכל זאת להמשיך בטרמפים. מאיפה היה לי כסף לעשות טרמפים? גם לבלות רצו לפעמים, זה לא ככה, רק לעבוד ולעבוד ולעבוד, גם לבלות פה ושם. בכל אופן, זה הייתה בשבילי התרגשות, אבל אתה עם צעירים, אז שוכחים את ההתרגשות, ועכשיו אני רוצה לחזור למה קניתי דווקא סמלה של מגבת. לנו הייתה בקיבוץ בעיה עם גיהוץ. עם גיהוץ. הייתה לנו מקץ עם פחם. לי אף פעם לא היה מספיק טוב. תמיד הייתי רוצה להיות מסודרת, במיוחד יפה. אהבתי להיות יפה. זאת התמונה שלי. אז. זאת אני אז. זה השנים הראשונות במעיין צבי. אני רוצה לחזור למה קניתי סמלה מבת של מגבת. כי לנו הייתה בעיה עם גיהוץ, אמנם הייתה מקץ על פחם, אבל לי זה לא היה מספיק יפה. תמיד רציתי לראות יפה עד היום הזה. מה עשיתי? לקחתי לי את המנורה הזאת, לקחתי מה שקיבלתי והתחלתי לגהץ. לקחתי את הצווארון, עשיתי את הצווארון, אחר כך עשיתי את השבול, עשיתי גם קדימה, בכל אופן החולצה הייתה מתקבלת להתלבש כמו שאני אהבתי, קיפלתי אותה יפה, וזהו בעצם. מה שהייתי רוצה עוד להגיד לכל הילדים ולנכדים שלי, אל תעשו טרמפים. מה שאנחנו עשינו אז פשוט לא הייתה בריאה. אבל היום יש אמצעים, היום לא צריכים לעשות טרמפים. זהו בעצם. אפשר לדבר ולשוחח ולחשוב ועוד ועוד, כי 51-2 שנה זה חצי חיים. אז יש כל כך הרבה, ואני שכחתי כל כך הרבה, אבל זה היום של גם רומנטיקה וגם מתח, לא שכחתי. שלום. שלום,
נשרף לכם. אני גרטה, יהודית אקשטיין, היום ה-5 בדצמבר 1986. הנני 51 שנים במעיין צבי. רוצה לספר לכם משהו על כפר בילו. קשה מאוד לזכור כל כך הרבה שנים מה שהכל עבר ומה שהיה, אבל דבר אחד אני זוכרת עד היום הזה. שולמית דר, שקוראים לה גם פריטשן, גונדרמן, ואני, גרטה, עבדנו הרבה זמן בפרדס, בקטיף, ולשם ללכת זה לקח 1.5 שעה בבוקר ולחזור 1.5 שעה בערב. החליטו בקיבוץ, היינו מעט אנשים, שתקבלו 0.5 גרוש לנסיעה לפרדס ולחזור זה גם 0.5 גרוש. אבל אנחנו החלטנו אחרת. פריטשן, שולמית דר, החליטה, אני קונה לי כל בוקר חלבה. ואני החלטתי, אני רוצה שמלה. ככה זה הלך שבועות, ופריטשן אכלה את החלבה, ולי היה כסף, ואני יכולתי לקנות לי שמלה. אבל איך נוסעים לתל אביב? קיבלתי יום חופש. אני רצתי לכביש, לא הרבה זמן חיכיתי, בא אוטו, איזה יופי של אוטו, פתחו לי את הדלת, איזה גבע, לאן? לתל אביב. יופי, גם אני. נכנסת לאוטו, לא מדברים. פתאום הוא שואל אותי, מאיפה את? אני? מכפר בילו. לא, מאיזה ארץ? אני מגרמניה. שקט, נוסעים. את יודעת מה? אני ערבי. איזה שנה זאת הייתה? זה היה שנת 1936. אני ערבי. אני אומרת, אז מה? את לא מפחדת? אני מפחדת? לא, אני לא מפחדת. אני לא מאמין לך, אבל אני אגיד לך שאני לא מפחדת. את רוצה לראות את הכובע שלי? כובע כזה אדום. תרבוש. איזה יופי. אני רואה את הכובע, אמרתי לו, איזה כובע יפה. הוא מסתכל עליי, אבל השתדלתי מאוד לא כל כך להסתכל עליו. אני קיבלתי פחד ששמעתי שזה ערבי, אבל עם כל הפחד שלי הייתי די חזקה. אנחנו נוסעים. הוא אומר לי פתאום, את יודעת, אני גרה ביפו, ואני שכחתי משהו, ואני צריך לקחת את זה. את נשארת קצת באוטו, ואני חוזר. אני חשבתי באוטו, מה יהיה? הכל ערבי, הכל שחור, ואני באמצע באוטו יושבת ומחכה כאילו שזה שבוע ימים. אבל זה באמת היו שניות. הוא בא, פתח את הדלת, אומר לי, את יודעת, אני רוצה להזמין אותך לאכול גלידה. אני קיבלתי פחד. מה יכולתי לעשות? הצטרכתי ללכת איתו. הלכנו, היה איזה יופי של ים, איזה מזג אוויר יפה. הלכתי איתו, ישבנו על יד שולחן, הגישו לנו גלידה, הצטרף עוד ערבי. הפחד שלי, חשבתי שזה הולך לי, אני לא יודעת לאן, אבל אני ישבתי כמו בובלה חזקה,
לא חייכתי, הייתי רצינית, כי אני רציתי לתל אביב סוף סוף. הם דיברו די מהר, גמרנו עם הגלידה, אמרתי תודה, היה לי מאוד טעים. עכשיו אנחנו נוסעים לתל אביב. אני ראיתי שזה באמת היה הדרך לתל אביב. אבל אני פחדתי כל הזמן, אני באמת פחדתי. והוא התחיל לדבר אליי, והשתדלתי מאוד לא להסתכל לעיניים שלו, למרות הכל היו לו עיניים מאוד יפות. וגם לי היו עיניים יפות. בכל אופן, הוא סיפר לי, את יודעת, אני למדתי בגרמניה, אני למדתי שפות, אני יודעת גרמנית, אני יודעת אנגלית, אני יודע צרפתית, לטינית. חשבתי בלב שלי, תגיע כבר לתל אביב, זה לא מעניין אותי הכל. סוף סוף אנחנו בתל אביב. איפה את רוצה לרדת? זה לא חשוב, אני מתמצאת בתל אביב. בכל אופן הוא שוב אמר לי, יש לי עוד סיבוב. חשבתי שוב בליבי כמה סיבובים הוא עושה איתי. אבל הוא באמת הגענו על הסיבוב, פתאום אני רואה שלט והיה כתוב רופא. רופא בעברית, בערבית ובאנגלית. על האוטו שלו. לא, על הדלת שלו, היה דלת. הוא יצא מהאוטו, לא נתן לי יד,